שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. מבצע עמוד ענן נמשך, היום הרביעי. הנה, לא מאמינים? תראו. היום הרביעי, מבצע עמוד ענן. שידור ישיר מעזה, אולי יהיה פיצוץ. לא משנה, תראו את הסמל הזה של המיוט. זה חשוב להמשך הסרטון. טוב, היום הרביעי של המבצע התחיל רגוע מבחינתי. אני גר בחולון וזה התחיל רגוע. כאילו היה הפצצות בדרום והפצצות בעזה, אבל אני בתור בן אדם שגר בחולון, אז כזה הרגשתי חופשי, הורדתי נעליים, ישבתי בשקט, ואז כשהתחלתי לחוש רעב, אמרתי, נועם, משום שזהו שמי, אמרתי, נועם, למה שלא תזמין משהו לאכול? בטוח המסעדות פתוחות, המסעדות פתוחות, כאילו, אנחנו לא בדרום, בדרום סגור, אבל בחולון פתוח, אני יזמין. ואז התקשרתי להזמין אוכל, שמתי מיוט, שמתי מיוט בטלוויזיה, זה חשוב. זה הסמל הזה, שזה נראה, תראו, זה נראה כמו ברבור שהרגו אותו. וזה נראה כמו מנורה בכלל. זה כאילו, זה סמל שאין אור. אבל אם אין אור, אז אין צורך בסמל, כי לא רואים אור. כמו בעזה. למה אני חופר? טוב, זה שעת מלחמה, מותר לי קצת לחפור. קיצור, היה רגוע והזמנתי אוכל, אז אני מזמין, ואז פתאום, בזמן שאני מזמין, הוא שואל אותי, הבחור שם בהזמנה, הוא שואל אותי, מה תרצה לשתות עם הצ'יקן דיל שלך? אז אני כזה אומר, מה בא לי? באתי להגיד דיאט, לא, באתי להגיד קולה זירו, ואז פתאום אני שומע, הזקה עולה ויורדת. ישר הסתכלתי על הטלוויזיה, ואמרתי, אולי בטח יש שידורים, מראים הזקה מבאר שבע או משהו, מסדרות. ואז ראיתי את הסימן הזה של המיוט. אמרתי, רגע, משהו לא בסדר בטלוויזיה, אני שומע. רשום מיוט, אבל אני שומע, משהו התקלקל בטלוויזיה, איך זה? רגע, אם יש מיוט, ואני שומע הזקה עולה ויורדת, יכול להיות שזה הזקה בחולון. ואז אמרתי לו, נראה לי יש הזקה בחולון. ואז הוא אמר, וואלה. כי הוא בראשון, המסעדה היא בראשון, לא בחולון. ואז שמעתי פיצוץ. ואני כזה אומר לו, שמעתי פיצוץ. והוא אמר לחברים שלו שם שעובדים איתו, הוא אמר, הבחור פה שמע פיצוץ, הוא מחולון, הוא שמע פיצוץ. ואז אמרתי, כל הזירו. זה אומר שזה כנראה ייקח עד 50 דקות, פלוס עוד 10 דקות בגלל האזעקות. כמו שאני אוהב לראות טלוויזיה אוי, אני שונא אותה הזאת, לא, זה מרידור. מרידור הוא נחמד. הוא לא נראה נחמד, הוא נחמד ב... אבל זאת, תחזיר רגע, מרידור, זוז רגע, תחזיר לדנה וייס. השדרנית הזאת, אני לא אוהב אותה. אני לא אוהב שדרניות בערוץ 2. יש את קרן מרציאנו, היא קצת מעצבנת. יש את דנה וייס, אותה אני הכי שונא. ויש את... זאת מהמהדורה, יונית לוי. איך אני שונא את יונית לוי? שני דברים אני שונא ביונית לוי. יאללה, כמה מרידור חופר, תראו כמה מרידור חופר, אני רוצה לראות את דנה וייס. למה אני שונא את יונית לוי? משני סיבות. סיבה ראשונה, יש לה שין שורקת. תחשבו שהיא תדווח על משבר השוארמה. זה... מה היה? נפילה? מה זה? שידור ישיר? מה קרה? קרה משהו. עוד סיבה שאני שונא את יונית לוי, זה בגלל שהיא לוקחת שאיפה, כל פעם שהיא מדברת היא עושה כזה. הערב נפל מטאור, היא כל פעם. אני רציתי לראות את דנה וייס ולהגיד שאני שונא אותה. עוד פעם מרידור. על זה כבר דיברנו, נכון? הנה דנה וייס, הנה. אותה אני לא אוהב. יש את יונית לוי? זה הקרח השמן הזה, הוא היה דובר צהל פעם, עכשיו הוא כבר לא. לא משנה, אני בקיא בעובדות, אני רואה הרבה אקטואליה. קיצור, היה בזמן שראיתי כזה חדשות של מצב ביטחוני, עמוד ענן, חדשות מיוחדות, אז מביאים כל מיני פרשנים.
אז הביאו איזה פרשן עם גבות כאלה, גבות בולטות, ואז, רגע, לא משנה, אני גם מתאפר. היה פרשן עם גבות ענקיות, ואז עשיתי ככה. וזה נורא הצחיק אותי, אז רציתי לשתף אתכם. לא משנה. עכשיו אם תסגרו את הסרטון הזה ותריצו להתחלה, תראו אותי עושה גבות.